ובוקר טוב. היום הראשון הרשמי של הסמינר התחיל. הולכים להשיג ארוחת בוקר. אז איליה, ספר לנו לאן אנחנו הולכים עכשיו. אנחנו הולכים לאוניברסיטת הוקיידו. עכשיו זה קמפוס די גדול. אנחנו הולכים ל... אני יכול לבדוק. נראה שאנחנו הולכים לשער יחסית צפוני. And I don't say that because I'm affiliated with you, with the university. I genuinely think it is a really nice university. דם ורציתי לדרום מהדם שלי אבל אי אפשר כי מסתבר שצריך להיות חודש אחד ביפן בשביל לתרום פה דם לפני שאם יש לי איזשהו וירוס או משהו שהבאתי אז תוך חודש אפשר לדם האנקדוטה המעניינת לגבי סטארבקס ביפן זה הכרטיס הזה שבעצם כל פעם כשמזמינים משקה על סויה מקבלים קול קאדו ואותו צריך לתת לבריסטה כאשר מקבלים את המשקה מה שבעצם מונע טעויות מצערות של חלב רגיל אז
זה משהו שאני מאוד מאוד אוהבת ביפן, ואין אותו בשום מקום בעולם. אז כולנו התפזרנו, ואני וסבינה וחברה של סבינה הלכנו למסעדה ממש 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 יפה ומגניבה, טבעונית, וזהו, לילה טוב. מחר יש יום ארוך וקשה, נוסעים לכפר של איינו, ויש לנו גם אונסן, ובאמת באמת יום עם מלא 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 דברים. אז ביי, סמי.